הנביא מורה שקטן, השאלה מי עושה, איך עושה במתן, נדיר. לבית קברות הוא הבין מהשיחה שלי שלא צריך ללכת, ואני אסביר לך. כשאדם נפטר מן העולם, כיוון שאדם מורכב מנפש, רוח ונשמה, נשמה זה דבר כולל, הנפש שוהה על הקבר, הרוח בגן עדן תחתון, ונשמה בגן עדן עליון. זאת אומרת, כשהולכים לבית קברות, למעשה מדברים עם הנפש. כתוב הולך לבית קברות בשביל לקרוא לנשמה. יגיד שהוא נותן מטבע לטובת נשמה פלונית שתקרא לנשמת הנפטר. יניח חלוק אבן על הקבר, בימתית, ולאחר מכן יכול לפנות. זה מדובר שהולכים לקברות צדיקים. בסוף ייקח את האבן ויניח אותה. יש זמנים קבועים של שמות של צדיקים יותר טוב, יש זמנים שלא. כן.